Torah reading from Parashat Vayeshev, day 6. Vayhi achar haddevarim ha'ele, vatissa eshet Adonav et eineha el Yosef, vatomer shichwa immi. Vayma'en vayomer el eshet Adonav, hen Adoni lo yada iti ma babait. וכל אשר יש לו נתן בידי. איננו גדול בבית הזה ממני, ולא חזק ממני מאומה, כי אם אותך באשר את אשתו, ואיך אעשה הרע הגדולה הזאת, והחטאתי לאלוהים. ויהי כדברה אל יוסף יום יום, ולא שמע אליה לשכב אצלה להיות עמה. ויהי כהיום הזה, ויבוא הביתה לעשות מלאכתו, ואין איש מאנשי הבית שם בבית. ותתפסהו בבגדו לאמור, שכבה עמי, ויעזור בגדו בידה, וינס ויצא החוצה. ויהי כראותה כי עזב בגדו בידה, וינס החוצה. ותקרא לאנשי ביתה, ותאמר להם לאמור, ראו הביא לנו איש עברי לשחק בנו, בא אליי לשכב עמי ואקרא בקול גדול. ויהי כשמעו כי הרימותי קולי ואקרא, ויעזוב בגדו אצלי, וינס ויצא החוצה. ותנח בגדו אצלה, עד בוא אדוניו אל ביתו. ותדבר אליו כדברים האלה לאמור, בא אלי העבד העברי אשר הבאת לנו לשחק בי. ויהי כהרימי קולי ואקרא, ויעזוב בגדו אצלי וינס החוצה. ויהי כשמוע אדוניו את דברי אשתו, אשר דיברה אליו לאמור, כדברים האלה עשה לי עבדך, וייחר אפו. ויקח אדוני יוסף אותו, ויתנהו אל בית הסוהר מקום, אשר אסירי המלך אסורים. ויהי שם בבית הסוהר. ויהי אדוני את יוסף, וית אליו חסד, ויתן הינו בעיני שר בית הסוהר. ויתן שר בית הסוהר ביד יוסף את כל האסירים אשר בבית הסוהר, ואת כל אשר עושים שם הוא היה עושה. אין שר בית הסוהר רואה את כל מאומה בידו, באשר אדוני איתו, ואשר הוא עושה אדוני מצליח.